שלום וברוכים הבאים, אתם מאזינים לחיים כהפקות. השירה על השם כי גמל עליי, השירה על השם כי גמל עליי, השירה על השם כי גמל עליי, כי גמל עליי, השירה על השם כי גמל עליי. אנחנו הקיון היחיד בעולם שמביא לכם סרטונים נדירים, סרטונים שלא נראו מעולם, מאותם ימים, מהימים ההם. המיוזיקה היהודית היום חסר את הרגש, הלב, וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו מציקים את הזיכרונות היפים האלה כדי שישמרו לנצח. נא לשתף את הערוץ שלנו, היוטיוב שלנו, הפייסבוק שלנו, הקבוצת הוואטסאפ, עם החברים, המשפחה, כל אחד שאתם מכירים. ביחד, סוזמן, נביא שוב משמעות אמיתית למיוזיקה היהודית. כדי ליצור איתנו קשר, הפרטים שלנו נמצאים למטה. זה התקווה שלנו שבזכות המצווה שאנחנו עושים, זה יביא את הגאולה ויביא עולם של שמחה וחסד. תודה לכם עם כל הלב, תודה רבה לכולם. Oh, never say no. The other kids say, oh.